תמיד תסתכל על מה שיש לך, ותודה להשם. תשמח בזה, לא משנה באיזה מצב אתה, מה יש לך, מה חסר לך. תמיד להתרגל, לא להתלונן. גם שיש לך משהו קצת טוב, תגיד, יש לי הרבה טוב. תסתכל על החלק שיש לך, ולא מה אין לך. אני זוכר, שהייתי בחור צעיר, אפילו ילד, כן, 9-10. היה אדם אחד שעבר קשיים מאוד גדולים. זה לא בדיחה, זה סיפור שאני זוכר אותו. כנראה בחוסר דעת ואיסורים, החליט לעשות קץ לחייו. הוא עלה למגדל מאוד מאוד גבוה. החליט שהוא קופץ משם. וככה הוא קובר. והוא מצא שם תפוז, אמר לפני לפחות ימות שמח. אז הוא קילף תפוז והם עייף את הקליפות למטה. זה נשמע בדיחה, אבל אני זוכר את המקרה הזה. אני זוכר את זה כמו, ממש זוכר את זה. ואז יושב עם עצמו ככה, נאנח. פתאום מישהו צועק לו מלמטה, זהו. מסתכל. נלך לך, מתפתח שיחה בין השתיים. וזה קולות שבן אדם למטה, שמקבל את הקליפות, אוכל אותם. אמרו לו, הוא כבר 3 ימים לא אכל כלום. אפילו פרוסת לחם לא היה לו. אז הוא תפס את עצמו על מה הוא מתבכיין. ירד למטה, התחיל לדבר עם אותו בן אדם. התחיל לזהות מה שעובר עליו זה גן עדן ליד מה שעבר ליד אדם לפניו. הוא תפס את עצמו. אדם נוהג לקנטר, כי הוא לא רואה את החצי כוס המלאה. הוא לא רואה את הגודל של חסדי השם עלינו. תסתכל על החלק שיש לך, אבל לא מעין לך.